Dan Liani rides toward the light. He loves to cycle through the Jerusalem mountains, taking in the clear air and the fresh smell of the earth. Dan rides toward the goals and challenges he sets along the long road ever since he lost his eyesight during the war. 1982, Operation Peace for Galilee. The IDF strikes at terrorists in Lebanon. Dan Liani, a Golani fighter, hears the shells falling nearby, getting closer to his foxhole. פתאום חושך. מישהו קיבע את האור, אבל קיבע את האור באופן שזה הייתה אפלה מוחלטת, ולא הבנתי מה קורה. Dan can't see. He feels his whole body covered in blood. רצו לי בראש תמונות מהחיים. אני ראיתי אפילו את ההלוויה שלי, איך מורידים את הארון שלי. את אמא שלי ככה עומדת ליד הקבר ומתעלפת. Dan hears muffled sounds, silence all around. הייתה השלמה, אני זוכר את עצמי די רגוע. שלב גם כשהעלו אותי לטנק ופינו אותי. But then the sounds become clearer and louder. פתאום בא הרצון הזה לחיות. אבל בא בעוצמות שקשה לי לתאר אותן. זה היה משהו מאוד חזק. משהו שבבת אחת התפרץ ממני, והתחלתי לקרוא ולצעוק. אני לא רואה, אני עיוור, אני לא רואה. Dan is flown to a hospital in Jerusalem. אבא שלי, כשיצאתי מההתאוששות ועלו אותי למחלקה, אז הוא החזיק לי ביד ואמרתי לו, אתה צריך לשמוח שאני כאן, כי מאיפה שבאתי לא הרבה יצאו משם. At some point, the doctors tell Dan the truth. He'll never see again. הפעם הראשונה שהבנתי את המשמעות זה כשהודיעו לי שאני משתחרר מבית החולים. ואז אמרתי לעצמי, רגע, מה זאת אומרת אני משתחרר? אבל אני לא רואה. אני רוצה לראות עכשיו, עכשיו אני רוצה לראות. ובכיתי כמו תינוק, התחיל לי דם מהתפרים ליד העין, והרופא, הפרופסור בא מהר, ניסה להרגיע אותי. Dan comes home and begins internalizing his complex situation. פתאום בבית, אתה לא רוצה שילבו אותך, אבל גם אתה לא עושה את זה לבד. אתה פתאום רוצה למזוג לעצמך מים לתוך כוס. זה הופך להיות סיפור מאוד מורכב. אתה יושב לאכול ואתה מתנף את כל הסביבה. אתה רוצה בגד וכל דבר. אמא, אחות, צריכים לדאוג לך. אתה רוצה לצאת מהבית ואז אתה חושב, רגע, מה לצאת? מישהו צריך לבוא איתי. הייתה לי תקווה כי אמרו לי שאני אחזור לראות. רציתי להיאחז בחיים. Years went by. Dan married and had four children. He completed his BA in social work, an MA in Middle Eastern studies. He became a regular member at Jerusalem's Beit Halochem. Beit Halochem זה במובן של בית עצמו, ובשבילי זה חברים שאני פוגש בבית הלוחם. זה מקום שבו אני יכול לעשות כל פעילות שאני רוצה, בלי שיסתכלו עליך כחריג. יש לי בו את כל התנאים האידיאליים לעשות ספורט, אם זה שחייה, אם זה חדר כושר, אם זה גם לקבל טיפול פיזיותרפי שאני מקבל בבית הלוחם, וכמובן חוג האופניים. Twenty-five years after being blinded, something happens. The doctors operate on Dan's eyes using a novel method. The morning after, he takes off the bandages. מכת אור. ממש ככה. הרגשתי אור נקי, צלול, והייתי מול החלון. וזה היה אחד הרגעים המאושרים, פתאום לראות את האור הנקי הזה. ובאותו רגע אתה רוצה לצרוח. Dan can see again. He leaves the hospital with his wife Sonia. השמש הייתה עליה, ופתאום אני מסתכל כזה מהצד, ואני רואה את השיער שלה מתבדר ברוח, ואני רואה את הגוונים בשיער, ואת הגיל שלה נוצץ כזה, הגיל זהב נוצץ כזה באוזן, ואני אומר לה, סוניה, אני רואה אותה, היא מסתכלת עליי, והיא מחייכת, אני אומר לה, אני רואה את החיוך, את השיניים. הסתכלתי על הבת הבחורה ואמרתי לה, מה זה? את עם שיער מטולטל. זה, הייתי בשוק, לא? חשבתי כל הזמן שהיא עם שיער חלק. אמרתי, וואו, איך אני רוצה לראות צבע כחול, צבע צהוב, ירוק, אדום. ניסיתי לדחוס לתוך הראייה הזאת
כל דבר, לבלוע משהו יותר מהיר, להספיק, לראות, לראות. בתת מודע, אתה אומר, זה לא יחזיק. Indeed, it doesn't last. A few months later, the darkness overtakes Dan. His vision deteriorates. השיאים האלה בחיים והנפילות של אחרי זה יכולות לרסק בן אדם. לעזאזל, אני עשיתי כל דבר שהיה צריך לעשות. אם זה לא עובד, אז כנראה שזה הגורל שלי, לא לראות, אז אני צריך לחיות עם זה. לחיות ולחיות טוב, לא סתם לחיות כי צריך לחיות, אלא לחיות וליהנות מהחיים. ולעשות בעצם, לנתב את החיים לכיוון חיובי, לא להיכנס למראה שחורה. אתה מקים משפחה, אתה עובד, אתה קם בבוקר עם חיוך על הפנים, אתה כל כך מרוצה מעצמך שאתה קם בבוקר ואתה הולך לעבודה, ואתה איש עשייה, אתה עושה משהו למען אחרים, ואתה עושה, יש יצירה כל הזמן. And this achievement continues daily. Don rides toward the light. He hopes that one day, medical science will be able to restore his vision, this time for good. Until then, he goes to work each morning, visits Beit Halochem, hugs his family, and makes the most of his life. החיים הם סך הכל הם יפים. זה לא אומר אם אדם הוא מאבד איזשהו חוש, מאבד דבר, אז החיים אמורים נגמרים עבורו. Happy? כמובן, ועוד איך. This is my...